is always open. One of the three. I hate that leaning shot. לא רואה שאני משחק עם סדרי, גם אנחנו קבענו פה. משחקים. לא רואה שאני משחק פה. הלו, מה קרה? זה גם הסלון שלי. מה תעשי? מה תעשי? Yeah. You know. What's your favorite number? 969. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. שיושבת עם הטוניקה, קומי עכשיו ותזוזי עם המוזיקה, שימי פס על כולם, יש לך בודי בד, בונה יגנו והבנות חולמות על כזה אחד. כן, עכשיו את מתחילה, את מרגישה את הבסים מזיזים את הרצפה. כן, עכשיו את מבינה שאם נגעת נסעת מפה אין דרך חזרה. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. יאו, בטח לא תשים עליך אם אתה לא פרש, אז בטח היא שמה הכל, כלום אתה לא מחדש לה. בטח היא רוצה מישהו טיפה לחצוף, אם היא בעניין זה כמו כפה לפרצוף שלך. מחפשת אקשן כי נמאס לה מהדרמה, לא היא לא ילדה, מאמה בת 34. יש לה יתרון, רואים לה בעיניים, סחה, אין שם משחקים, זה ישר לקפוץ למים, ככה. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. שואלים אותי מה אני מוצא בה, אולי הפרפרים, אולי כוחות הטבע. במחשבות שלי זה כל יום משתולל, אז אני שואל איך לעזאזל. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. היא נראית לי עשר, איך היא בת 34? יש לה מבטים קרים והיא חמה כמו לבא. או שיט, אני רוצה להיות שלה ללילה, לילה, לילה, היי. חמה כמו לבא.